שלום, שמי אפרים דודי ואני המנהל של המכללה החברתית-כלכלית שבין היתר עובדת פועלת כאן וגם בירושלים, בחיפה ובבאר שבע ועוסקת בהכשרת פעילים חברתיים וכאלה שמתעניינים בחברה הישראלית ובשינוי בחברה הישראלית. ואני כמובן לא אכנס לנושא של ענייני סינקופה שיבוא אחרי זה, אני מנסה להתרכז על סוגיות בשוק העבודה בישראל ואיך איך נעשה הנושא של העמקת פערים בחברה הישראלית, האם זה כוח עליון, או זה פרי של רק מדיניות חברתית, ממשלתית, או כפי שנאמר בסרטון, מגמה שיש במערב. ולפני שניכנס לדברים האלה, רק תשדיר אחד קטן, בשולחן הרשמה יש דפים שמזמינים לקורס פעילים חברתיים, כל מי שמתעניין בפעילות חברתית, מוזמן לקורס פעילים חברתיים שמתקיים בתל אביב ביום שישי הקרוב, ביום שישי הבא, ובבאר שבע ביום שלישי הבא, ביום שלישי לאחר מכן, ללא ידיעה מוקדמת, ללא הודעה מוקדמת, ללא הרשמה מוקדמת, ללא תשלום. מי שמתעניין יכול לקחת פתק בשולחן הרשמה ולהגיע ביום שישי בשעה 9 במניין הראשון שנמצא בבית ספר השתלמויות. עד כאן התשדיר. עכשיו, מה כל היום בחברה הישראלית שאבטלה גובלת? אבטלה לא הופכת לתופעה של אבטלה חיכוכית או אבטלה זמנית או מעבר בין מקום עבודה אחד לשני, דברים שפחות או יותר מקובלים, אלא האבטלה הופכת לנתון של קבע בחברה הישראלית כחלק בלתי נפרד מהמהלך הכלכלי והחברתי במדינת ישראל. ואני מצטער אם יש פה כלכלנים או אנשי חברה שאני קופץ כל הזמן בין חברה לכלכלה כמעט ללא הבחנה, כי חלק גדול מהדברים האלה הם על התפר בין כלכלה לחברה, וקשה מאוד להבחין איפה מתחילה החברה ואיפה נגמרת הכלכלה. לשם המחשת הנושא הזה אני רוצה לחלק איזשהו חוברת של מרכז אדווה, שמרכז אדווה הוא מרכז שעוסק במחקר כלכלי חברתי והשקפה של צדק חברתי. זה חומר מאוד מאוד בסיסי על החברה הישראלית. אני מכל החוברת הזו, שכמובן אפשר לקחת הביתה, אני רק אתעכב על נתונים מסוימים שמופיעים בדף 7 או 9, עוד מעט אני אגיד לכם, וזה מה על זה אני רוצה להתייחס. מה שמופיע בעמוד 7, שנקרא חלקו של כל הסילון בעוגת ההכנסות של משקי בית. יש כאן תמונת מצב חברתי מאוד בסיסית שמחלקת את החברה הישראלית לעשירונים. זאת אומרת, 10%, מדרגות של 10% לפי הכנסה. זאת אומרת, שאם יש לנו 100% הכנסה, חילקנו את ההכנסה הזו של 100% לפי 10% של האוכלוסייה, ויצרנו מדרגות לפי רמת ההכנסה. זאת שיטת עשירונים, שיטה מאוד מקובלת כדי לבדוק פער חברתי. זה לא משהו מאוד מאוד ששייך לעולם האקדמיה, אלא זה גם מתגלגל לידיעות אחרונות ולעיתונות היומית. אומרים לנו, הפער בין העשירונים גדל, בדרך כלל זה גדל, בדרך כלל לא יצמצם, אלא בדרך כלל גדל, הולך וגדל וכך הלאה. וכאן יש לנו את הנתונים של העשירונים בעשור ויותר האחרון בחברה הישראלית, ואנחנו רואים תמונה לפיה עשירון אחד שהוא עשירון העשירי, ולצידו יש לכם את ההכנסה של הסילון הזה, הסילון אחד, חלקו בהכנסה הולך וגדל. אם אנחנו הולכים למשל לשנת 90, הסילון העשירי, שהוא לצורך עניין העשירון, רבע מהכנסה היה בידיו. כעבור 12 שנה, מדובר כבר על כשליש, והמגמה היא של שליש. אם אנחנו מסתכלים על הסילון הראשון, הסילון העני ביותר, חלקו בעוגת ההכנסה היה 2.7, כעבור 10 שנים או 12 שנה היה 2.2. זאת אומרת, התמונה היא לכאורה מאוד פשוטה. עשירים נעשים עשירים יותר, עניים נעשים עניים יותר, ביחס להכנסה, עד כאן דברים שהם לא... שוב, זה סוד גלוי בחברה הישראלית. המעניין מבחינתנו, כשאנחנו בוחנים איפה השינויים בהכנסה של משקי הבית, ועוד מעט אני אסביר את הנושא הזה, זה לא מדובר על שכירים פרטיים, אלא על משקי בית, וזה מושג מאוד טריקי מבחינת ההגדרות הרשמיות, כי אלה נתוני הממסד, אלה נתונים שאנחנו מקבלים לממסד. תסתכלו, מישהו רואה איפה מתחילה ירידה בהכנסה יחסית במשך השנים? מעשירון 8. זאת אומרת שזה לא רק העמקת הפער בין העניים ביותר לבין העשירים ביותר, אלא מדובר על 80%, כשאנחנו מדברים על העשירון השישי, השביעי, השמיני, אלה, נקרא לזה ככה, מעמדות ביניים, או שכבות ביניים, שגם הם התחילו לרדת בחלקם וההכנסה הכוללת, כאשר יש עשירון התשיעי שפחות או יותר שומר על יציבות, ויש עשירון אחד עשירי שכל הזמן הולך וצובר יותר ומרכז יותר הכנסה בידיו.
אני מצביע על הדברים האלה כדי להסביר שתי נקודות. א', העמקת פערים בחברה הישראלית היא לא עמקת רק בין עשירים לעניים, אלא שזה כבר מכרסם שכבות שפעם ראו את עצמם כאילו מחוסנות בפני הידרדרות כלכלית. ויש לנו מעמד חדש במדינת ישראל שהוא נקרא מעמד של עובדים או של שכירים עניים. זאת אומרת, לא מספיק להשתכר שכר מינימום, אפילו יותר משכר מינימום, כדי לא להיחשב עני. עני זה לא רק אלמנות, יתומים ומקרי סעד, אלא אני יכול להיות גם כן שכיר שמסתכל למשל שכר מינימום, אפילו שכר מינימום פלוס 25% ויש לו משפחה ממוצעת של 4 נפשות וזו הכנסה יחידה, היא גם כן משפחה ענייה. למרות שלכאורה שכר מינימום היה אמור להיות הבסיס או הרצפה כדי להיחלץ משכבת העוני. זאת אומרת שיש לנו בחברה הישראלית תופעה של עמקת פערים, עמקת פערים שמתחילה הרבה יותר למעלה מאשר אצל העניים ביותר, מתחילה כבר 80% במשפחות, ו... יש לנו שכבה חדשה של עניים עובדים, והדבר השלישי, כשאנחנו מסתכלים על הסילונים האלה, אנחנו בדרך כלל אומרים, אלה ההבדלים בין עשירים לבין עניים. וזה לא נכון. אלה ההבדלים בין שכירים לשכירים. במדינת ישראל, מהיעדר נתונים, לא ניתן לקבוע מה פער אמיתי בין עשירים לבין עניים. בגלל היעדר מיסוי בשכבות העליונות. היחידים שמשלמים מס אמת, אלה השכירים, כי המס מלוכה במקור, זאת אומרת, אנחנו לא רואים את הכסף הזה. אז לכן הטבלה הזו של הסילונים היא הטבלה שמדברת נטו על השכירים. אנחנו לא יודעים מה קורה בשכבות העשירות באמת. מיידר נתונים, אנחנו מתייחסים פה על הסילונים של השכירים. זאת אומרת, שבקרב השכירים, הדבר הזה הולך והפערים הולכים ומעמיקים. הסילון, ההכנסות שכאן מדובחות, הן הכנסות משני מקורות, או משכר, או מקצבאות, או משכר וקצבאות משולבות, ולכן נותן לנו תמונה מאוד מאוד גדולה מה קורה בקרב שכבה של מקבלי שכר ומקבלי קצבאות. למשל, הסילון הראשון, סביר להניח שחלק גדול מההכנסה של אותו הסילון, זה לא שכר, אלא זה קצבאות למיניהם, וכך הלאה. עכשיו, אני מתעכב על הנושא הזה כי על מנת לנסות ולנתח מה קורה היום בשוק העבודה במדינת ישראל, צריך להסתכל שאנחנו עוברים בהדרגה משוק או ממשק או מחברה של שכר פחות או יותר במונחים שהתקרבו לכיוון האירופאי, לשכר שהולך ונשחק, אנחנו הופכים למשק שברובו הוא משק של עובדים עניים. וזאת המגמה המתמדת במדיניות הממלכתית מזה לפחות עשור ויותר. בינינו ללא קשר למפלגה שנמצאת באותו רגע בשלטון, אם זה עבודה, הליכוד או ממשלת אחדות לאומית, זאת אומרת, מדיניות של שחיקת שכר, שהיא לא פוגעת רק בעניים ביותר, ומדיניות של שחיקת מדינת הרווחה, שפוגעת בשכירים, אבל גם בדלת האחורית. זאת אומרת, שבאופן פרדוקסלי יש לנו מצב, אם לוקחים את השכירים הישראלים, או ילידי הארץ, מספר העניים והמובטלים, הולך וגדל, ובאופן פרדוקסלי, גם מספר העובדים הזרים הולך וגדל יחד עם העמקת העוני והעמקת האבטלה במדינת ישראל. תהליך שהוא נשמע מאוד מוזר. הרי איך ייתכן שיש יותר ויותר עניים ויש יותר ויותר עובדים זרים, כאשר אנחנו יודעים ששני התהליכים האלה כאילו תומכים אחד בשני. למה? אפשר להסיק אותם בתנאים מחפירים יותר. בדיוק, כי היצע העבודה הולך במדינת ישראל וגדל. השכירים המקומיים נעשים זולים יותר, השכירים הזרים נעשים זולים יותר, ולא רק שיש חלופה של עובדים ישראלים בעובדים זרים, אלא שגם בקרב העובדים הזרים הרומנים הם יקרים לעומת הסינים, והסינים יהיו יקרים, ומחר ימצאו לא יודע, בבורמה או במקום אחר, יש עובדים יותר זולים מהסינים. זאת אומרת, יש תחלופה מתמדת. עובדים על זה. מה? עובדים על זה, עובדים, כל השמון מחפשים, אתם מכירים את מבצע של הגילוש. מי שעומד בשדה התעופה, רואה שבבוקר מגרשים, ובערב יש עובדים חדשים שמגיעים. זאת אומרת, זה המדיניות של פרייר... דלת מסתובבת. בדיוק, שזה המצוות של פרייר לא... פרייר רק מתחלף למען המזון, זאת אומרת, עובד זר שהצליח קצת להתאקלם, להכיר את החוקים ולדבר קצת עברית, מתחלף באחד חדש שלא יודע כלום ומתחיל את כל הגלגל מההתחלה. עכשיו, השאלה הנשאלת היא העמקת הפערים, ויצירת, אני אומר, לא האבטלה ככוח עליון, אלא יצירת האבטלה על ידי מנגנונים ממלכתיים, כמו למשל אחד זה יבוא גדול של עובדים או הבאת עובדים זרים. אנחנו אגב בעברית אומרים יבוא,
וזו השפה היחידה שמתייחסת לעובדים הזרים כאל סחורה. בכל השפות זה הבאת עובדים זרים, אנחנו אומרים יבוא עובדים זרים. איך המדיניות הזו לא רק תומכת בהעמקת פערים, אלא איך המדיניות הזו גם גורמת לירידת שכר, וירידת שכר באופן פרדוקסלי או לא פרדוקסלי, גורמת להעמקת האבטלה. עכשיו, מדוע העמקת האבטלה גורמת לירידת שכר? וביקוש. כי שוב, אנחנו נמצאים על באותו גלגל, כי ככל שיש יותר עובדים בשוק, מחירם במרכאות תפולות הולך ויורד, וכשהמחיר הולך ויורד, אז כמובן השכר הכללי הולך ויורד. יתר על כן, הרבה מהתופעות שאנחנו הכרנו של יחס של המעסיקים לעובדים זרים, הולכים ומחלחלים אל תוך העובדים הישראלים, לאט לאט. למשל חוסר ביטחון תעסוקתי מלא, חוסר בהסכמי עבודה, אכיפה, בלתי מספקת. אתם יודעים כמה פקחים יש על חוקי עבודה במשרד העבודה? חמישה. מה? חמישה. 12. 12. כמה עובדים יש במדינת ישראל? 2.2. 2.5. זאת אומרת, אם אנחנו שמים נגיד פקח... מנסים לאזן את זה. מה? מנסים לאזן את זה. איך מנסים לאזן את זה? מורידים את מספר העובדים. כן, נכון, כן. זה מתכוון, כוח עבודה אזרחי, זה גם עובדים וגם מובטלים. בסדר, לצורך העניין, אבל... זאת אומרת, יוצא לנו פחות או יותר פקח לרבע מיליון עובדים. עכשיו, הפקח הזה יהיה דרוזי, יהודי, מומר, אני יודע, זאת אומרת שלא יעבוד גם בשבתות, גם בחגים, גם ביום כיפור וככה ככה. כמה מקומות יכול לפקוד, כמה עובדים יכול לראות? זאת אומרת שמצד אחד המדינה נותנת לעצמה חוקי עבודה מאוד מאוד מתקדמים, למעשה היא את הנשק שמול. לממש את חוקי העבודה הוא נשק ללא תחמושת, זאת אומרת, זה לא עובד על 2.5 מיליון עובדים. עכשיו, מדוע אני אומר שזה קיים כמדיניות ממלכתית? כי זאת המדיניות הממלכתית הנהוגה במדינת ישראל לפחות מ-85. זאת אומרת, החלשת מדינת הרווחה, הפיכת המובטלים לאשמים באבטלתם, אפשר להגיד, או במובטלותם, או במצבם, ויחד עם זאת, להגדלת מתמדת של היצע העבודה, והעבדים הכי, איך נקרא זה ככה, הכי זולים, זאת אומרת, הוזלת עלות העבודה בשביל המעסיקים. עכשיו, כשאני אומר שזה קשור בחברה וכלכלה, אני מתכוון לזה. תהליך כזה שנראה כתהליך כלכלי, הוא תהליך חברתי גרידה. זאת אומרת, אם 80% הולכים בחלקם הולך ויורד, אז כנראה ששכבה, ובמקרה במדינת ישראל אכן זה כך, שכבה מאוד טענה של בעלי הון, שמקומם או חלקם בהכנסה לאומית עולה עולה פורחת, מדי שנה ושנה, ויש לנו מצבים היום של ריכוז הון במדינת ישראל, שאולי רוסיה היא דוגמה טובה לנו, מבחינת הקבוצה של אוליגרכיה שהולכת ומוקמת, של מספר אנשים שהולכים וצוברים יותר ויותר הון וריכוז של הון בידיהם, לעומת שכבות שהולכות ומתדרדרות במדרון של האבטלה. איך ניתן היה לשנות את המגמה מבחינת מדיניות ממלכתית? אני אתן כמה דוגמאות. הפסקת ההפרטה, למשל, יכולה להפסיק תהליך של העמקת האבטלה. ההפרטה בדרך כלל היא סימן לשינויים מבניים של הגמשת העבודה. קרי, הפסקת הסכמים קיבוציים, הפסקת הוועד, פעילות של איגודים מקצועיים, פיתולים המונים, פיתולים של נציגי עובדים, וככה ככה הלאה. זו הייתה יכולה להיות הצעה אחת. הצעה השנייה זה הפסקת שימוש במדינה כמכשיר, או של הממשלה כמכשיר על ידי המדינה או בעלי הון לשחיקת שכר. היום המדינה עדיין במדינת ישראל הוא המעסיק הגדול. זאת אומרת, המדינה מעסיקה קרוב ל-700,000 עובדים, פחות או יותר, והפעילות שלה להורדת השכר בתוך מנגנונים שלה, גם משליחה, הפעילות הזו משליחה על כלל המשק. זאת אומרת, אם המדינה היא יכולה לא לשלם שכר למשל לעובדים ברשויות המקומיות במשך חודשים על גבי חודשים, או העובדים במועצות הדתיות, במשך חודשים אגב בחודשים, זה כמובן משליך על כל המשק, ומעסיקים פרטיים רואים כי טוב, כי אין שום סנקציה להתשלום שכר. יושב ראש התאחדות התעשיינים, סליחה, נשיא התאחדות התעשיינים לשעבר, יושב ראש ועדת התיאום של ארגונים הכלכליים, שזה ארגון של המעסיקים הגדול במדינת ישראל, עוד הטיל, לפני שסיים את תפקידו, אמר בראיון בעיתון הארץ שאצלו, במעסיקים המסודרים, כי הם מעסיקים מסודרים התעשיינים, כמעט 40% מהמעסיקים לא משלמים שכר מינימום. כמעט 40% מהמעסיקים בענף התעשייה לא משלמים שכר מינימום. ולא קורה שום דבר עם זאת. זאת אומרת, לא קורה שום דבר, מדוע לא קורה שום דבר, למרות שפועלים בניגוד לחוק? כי זה תואם מדיניות ממלכתית של אי אכיפת חוקים.
יש מישהו שמרוויח מאי תשלום שכר מינימום, וזה לא רק העובד שלא מקבל שכר מינימום. דבר שני, דווקא מדיניות שלא באה לצמצם את הצריכה של אנשים, אלא שבאה לעודד את הצריכה של אנשים. אם אתם שמים לב, פוגעים בנו כל הזמן ברמת הצריכה. מה זאת אומרת פוגעים בנו ברמת הצריכה? לכאורה, במשק המופרט של היום, יש הרבה יותר סחורה, יש הרבה יותר אפשרויות לקנות ולרכוש מוצרים ושירותים. למעשה, בשוליים של השוק הזה, יש אנשים שיוצאים מהשוק, כי אין להם שום אפשרות לרכוש את המוצרים, את השירותים, שפעם ניתנו או במחירים מסובסדים, או במחירים זולים, או במחירים, או בחינם. דוגמה אחת, נתנה למשל עליית מחירי התרופות. עליית מחירי התרופות. במשך... מה? אוקיי. עליית מחירי התרופות. לכל הדבר מאוד מאוד צניח. אולי לרוב האנשים שיושבים פה, שהם עדיין בריאים וצעירים, אבל ככל שאנחנו הולכים ומתקדמים בגיל, והמחקרים מוכיחים זאת, בקרב שכבת גיל של קשישים, עליית מחירי התרופות פוגעת לא רק באיכות החיים, אלא ברמת ההכנסה שלהם, עד כדי כך שיש לנו היום במדינת ישראל שכבה של קשישים שההתלבטות שלהם היא בין תרופות לבין מזון. עכשיו, התלבטות בין תרופות לבין ביגוד יכול להיות התלבטות מסוג שאפשר לפתור אותה איכשהו, תמיד משתמשים באותם הבגדים, אבל בין מזון לבין תרופות בשכבת גיל מסוימת, זאת ברירת מחדל, כי אם הקשישים לא יאכלו, אז הם יקדימו את סופם, אם לא יאכלו תרופות, אותו דבר. זאת אומרת, ואנחנו מגיעים למצב היום איפה שהעוני לא, הוא לא רק העוני המדובח, זאת אומרת, העניים מבחינה סטטיסטית, אלא הוא עוני שהוא מעבר לעוני המדובח, אלא סוג הברירות, סוג ההתלבטויות שחלק הולך וגדל של השכירים הולכים ומתמודדים איתו. כמו למשל משכנתה ומזון, תחבורה או נעליים, זאת אומרת סוג החינוך לילדים או מזון, סוג הברירות שאנחנו יודעים שיבחרו כפי שיבחרו, על פי שיקול של הפרט, זאת אומרת ההורה או זוג ההורים, אנחנו יודעים שבכל זאת סופו של תהליך לא יהיה טוב. עכשיו, אני מציין את הדברים האלה כדי להסביר שנושא של מצבו של העובדים, מצבם של העובדים במדינת ישראל, זה לא כוח עליון, זה לא רק נתון למשברים כלכליים עולמיים וככה וככה הלאה, כי בשנים האחרונות אנחנו רואים שמצבם של העובדים והמובטלים, שמבחינתי הם חלק ממעמד העובדים, המובטלים, הולך ונעשה קשה יותר גם בתקופות של שפל וגם בתקופות של גידול בתוצר. על פי דיווחי האוצר, אנחנו כבר שנה וחצי וחזרנו, יצאנו מהמיתון וחזרנו לפסים של גידול בתוצר, אבל אנחנו רואים שהגידול, התוצר הולך וגדל, ואין שום קשר בין עליית התוצר או גידול התוצר של מדינת ישראל לבין חלוקתו של אותו תוצר מבחינה חברתית. זאת אומרת, יכול להמשיך, התהליך הזה של המכת פערים יכול להימשך גם במצב של עליית התוצר. זאת אומרת, שעליית התוצר הוא לא התנאי, הוא אולי תנאי חשוב לגישור על פערים, אבל הוא לא הדבר האמיתי. הדבר האמיתי היא המדיניות הממלכתית שננקטת על מנת לגשר על הפערים האלה, ולא רק עד כמה התוצר גדל או מצמצם. אומרים לי פה שעוד דקה שתיים כדי להודות לכולם, אבל חוץ מזה, ורק מילה אחת, איך ניתן לשנות את המצב הזה שלכאורה הוא מצב של קטסטרופה חברתית, ואני חושב שאנחנו, לא הייתי מכנה את זה בשמות, אבל אנחנו לא במצב טוב, והמגמות, אם המגמות של המדיניות הממלכתית יתקדמו, יהיו כפי שהם היום, אנחנו הולכים לקראת העמקת המשבר הכלכלי והחברתי, זאת אומרת, לא נצא מזה, זאת אומרת, זאת מדיניות משברית, המדיניות הממלכתית, שלא תורמת ליציאה מהמשבר, אלא להעמקת המשבר. הצורה היחידה לצאת מהמשבר הזה היא לא רק בידי צעדים כלכליים נבונים מצד הממשלה, על ידי התארגנות אזרחים. אם אזרחים התארגנות וידרשו את שלהם, תהיה התארגנות אזרחית ככל שיותר רחבה, עם יעדים מאוד קונקרטיים, אז אלה שמלמעלה יצטרכו להתחשב, לפעמים לא, אז צריך עוד שלב אחד של מאבק ודישות של האנשים. כל הזמן שהתמונה החברתית במדינת ישראל תהיה כל כך מפולת כפי שהיום, זאת אומרת, מצד אחד יש את ההסתדרות, יש ארגונים חברתיים בחלק גדול מאנשים הסובלים מהשיטה הקפיטליסטית, הם לא פה ולא פה, כל הזמן שהפירור למטה יהיה כפי שהוא היום, אז כנראה שנמשיך לסבול מאותו מצב למשך שנים רבות. בקיצור, המפתח לא נמצא רק בשינוי או בעצבה עבור מועמד זה או אחר, חשוב ככל שיהיה, ונ...
נחמד ככל שיהיה, אלא בהתארגנות מלמטה. זה מה שאנחנו רוצים לקדם במכללה החברתית כלכלית, וכל מי שרוצה ללמוד על התופעות האלה שהם פה אני, זה ממש על קצה המסלג, מוזמן להגיע לשנה הבאה למכללה החברתית כלכלית, או לקורס שאנחנו נקיים לפעילים חברתיים בשבוע הבא. יש שאלות?